שישי בערב הלכתי עם עירית להופעה בזאפה הרצליה. אתם זוכרים שהערכנו בשבוע שעבר, או לפני שבועיים, נדמה לי, את דוד קריבושה. בטח. ואת אינה לייבוביץ', עדי כהן וג'קו אייזנברג. כן. ערב שכולו אלטון ג'ון ובילי ג'ואל. נכון, נכון. אז הלכתי לראות הופעה. די. כן, כן, הלכתי לראות הופעה. זאפה הרצליה, עם להקה על הבמה. קודם כל, אתה רואה קהל אחר, שבא שמכיר יותר את בילי ג'ואל ואת אלטון ג'ון כשהם היו ילדים. ו... כן, לא, באמת. כן, כן, קהל יותר עתיק. תקשיבו, עכשיו, לא, לא, זה קהל... כן, כמונו, כמוני, כמוך. ערב מהמם, מהמם. אני לא זוכר את עצמי שר כמעט כל שיר לאורך מופע שלם. להקה מצוינת על הבמה בניצוחו של דוד קריבושה, כמובן. תותח. שמנגן בכיף. עדי כהן, זמרת... תאימה. ברמה בינלאומית. ישבתי ליד בעלה כל הזמן, בעלה גם ישב זה, לידינו. היא כל הזמן שלחה מבטים, ולא ידעתי למי, מה. נראה לי חיפשה אותי לידך, אבל לא הייתי. נפנף, נפנף. כן. אילן לייבוביץ', גם זמר כיפי, גם בחור מצחיק, וגם באמת, כאילו, אתה יודע, דומיננטי מאוד על הבמה. ומבחינתי ההפתעה הגדולה הייתה ג'קו אייזנברג. הפעמים האחרונות שאנחנו זוכים את ג'קו אייזנברג, אין לי מושג מה נלחץ פה אפילו, שום דבר, טוב, לא משנה. הפעמים האחרונות שאנחנו זכרנו את ג'קו אייזנברג, כל אחד שתשאלו, הייתה כמובן ההיסטריה שהייתה סביבו, סביב אותה כתבה גדולה שהוא עשה מיד אחרי שהוא זכה בכוכב נולד, הבלגן עם רמי קליינשטיין, עם האמירות שלו בכלל, עם הצבא, עם עניינים וזה פה ושם, חיילים. מאז עברו הרבה מים אחורים בנהר שבינינו לבין ג'קו אייזנברג, כולל עזיבה שלו לאמסטרדם וחזרה שלו לארץ, ואין ספק שהבחור עבר טראומה. אבל אני מוכרח לומר לכם, ראיתי אותו על הבמה, והבחור עשוי מאותם חומרים של כוכב. הוא כוכב במה מטורף. א', העמידה שלו על הבמה, הנוכחות שלו על הבמה מקרינה המון. הוא שר נפלא, יש לו קול מצוין, הוא שר נפלא, ואני חושב שבאמת מגיע לנו לתת הזדמנות נוספת לג'קו אייזנברג, שזכה, אני מזכיר לכם, במקום הראשון לאחד מהכוכבים הנולדים. ארבע. איך את יודעת? יודעת. יפה. אוקיי. אני חושב שמגיע לנו לתת לו הזדמנות נוספת, כי באמת, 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 הוא זמר מצוין. נכון. נכון. והערב עצמו, אם אתם רוצים להתרפק על נוסטלגיה כיפית ולהנות, לכו לראות הערב הזה שכולו משירי בילי ג'ואל ואלטון ג'ון יחד עם דוד קריבושה. יאללה, נלך. הנה, אני אתן לכם משהו לטעום. תביא משהו לטעום. אחד השירים שג'קו אייזנברג ביצע שם.